מרכיבים ראש, דגל לא למעלה, באמצע, דגל ישראל, ועם ישראל כולו עכשיו מרכין ראש, זוכר שאת העצמאות שלנו, זה שיש לנו מדינה, זה שיש לנו עכשיו מדינה שלנו, יש לנו בית ספר וגן ילדים, פה ברוב היהודי, זה בזכות החיילים שלנו, השוטרים שלנו. עכשיו אנחנו כולנו ביחד, התלמידים וכל מי שרוצה להצטרף, עוזר אחריי. הריני, הריני, מקבל על עצמי מצוות ואהבת לרעך כמוך ואוהב כל אחד ואחת מישראל בכל נפשי ומאודי. עכשיו נגיד פרק תהילים, כולם חוזרים אחריי. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך, יומם השמש לא יככה, וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. כמו שאמרנו ואנחנו אומרים בכל יום, כל הארץ עכשיו בשעה הזאת עומדים ומרכינים ראש וזוכרים את חיילי צבא הגנה לישראל ואלה שנהרגו בפעולות טרור. אבל אנחנו רוצים גם לברך את מי? את חיילי צבא הגנה לישראל. אנחנו רואים פה נציגים מחיל הים, וראינו גם מחיל הרגלים, וראינו גם את משמר הגבול פה. אבל אנחנו מתכוננים לכולם ורוצים לברך את כל חיילי צבא הגנה לישראל. אז אני אגיד את הברכה לכל חיילי צבא הגנה לישראל, ואחרי זה תעזרו באבינו שבשמיים. בסדר? אתם זוכרים? אולי נתחיל. אבינו שבשמיים, לא שומע. אלוהו ישראל בגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו, הגן עליה, ברק חסדיך, ופרוס עליה את סוכת צומך, ונתת שלום בארץ, בשמחה גדולה ויושרה. ברק חסדיך, ופרוס עליה את סוכת צומך, ונתת שלום בארץ, בשמחה גדולה ויושרה. טוב, אני אגיד אל מלא רחמים ונסיים, כמו שאמרתי, בברכה לכל החיילים שלנו. אז נתחיל באלה שלא איתנו. אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וגיבורים,
כזוהר הרקיע מזהירים. עכשיו אל תחזרו אחריי. לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל, במחתרת ובצבא ההגנה לישראל, ושנפלו במלחמתם ומסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם. ואני מוסיף פה ברחבת הכותל המערבי, שריד בית מקדשנו ייבנה במהרה לעילוי נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. עכשיו את הברכה לחיילי צה"ל. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור וינצור ויגדל למעלה למעלה את כל חיילי צבא ההגנה לישראל, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מן הלבנון ועד גבול מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים. עכשיו אל תחזרו אחריי. ייתן אדוני את אויבינו הקמים היו ניגפים לפניהם, תגידו אמן. הקדוש ברוך הוא ישמרם ויצילם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן. שואה. כל עוד בלב ונעימה, קום ביחד. שק. שמור יהיה בגלק לשקור. בגלק, שק. עין לציון סופייה, עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה נפשות עליי, להיות החופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים, להיות החופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים. שק. עצרת, שק. עמוד? לא. אפשר להצביע לחיילים. אני